שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של שידור RSS, הזנת RSS, מתוך לוח המודעות של הקורס. לכל קורס יש לוח מודעות בו המרצה בדרך כלל מוסיף ושולח הודעות לסטודנטים בקורס. כל הודעה שנרשמת בקבוצת דיון זו, בפעילות זו, נשלחת לכל הסטודנטים בדואר אלקטרוני. ניתן, ללא כניסה לקורס, לקבל את הדיווחים, ההודעות והעדכונים אשר מופיעים בלוח המודעות, גם לקורא RSS בו אתם משתמשים. ראשית, כמורה, מרצה, אני נכנס לפעילות לוח המודעות, עובר למצב עדכון, ובוחר ב-RSS feed לפעילות זו, דיונים, וחמש עדכונים אחרונים, שליחה של חמש עדכונים אחרונים לדיונים, להודעות שנוצרו בפעילות זו, שימו לב, שמירת השינויים, נוסף סמל כתום של RSS. אם אני גולש לדף הראשי, עברתי לדף הראשי, שימו לב, במשבצת לוח מודעות ועדכונים נוסף סמל RSS בתחתית המשבצת. בכל מקום בו קיים הסמל ניתן להקליק עליו, ולמעשה ניתנת לנו אפשרות להעתיק את הקישור שסימנתי לתוכנה, כמו תוכנת דואר אלקטרוני, תוכנת קריאת RSS, או להשתמש, אני מעדיף להשתמש בשירות המקוון של גוגל, גוגל רידר, אשר במקום תוכנה מאפשר לי לקרוא את ה-RSSים, את העדכונים, האזנות, בצורה מקוונת באינטרנט. שימו לב, בתוך קורא ה-RSS שלי, כרגע מופיע העדכון על ידיעה מסוימת שהמרצה בקורס שלח. ולמעשה, אין לי צורך כרגע מלהיכנס לקורס ולראות את העדכונים. העדכונים יופיעו לי בקורא ה-RSS שלי. אני חוזר לקורס. כך מוסיפים ללוח המודעות או לקבוצת דיון הזנת RSS חיצונית אשר משדרת ומעדכנת ידיעות, פרסומים, דיונים חדשים אשר נוספו לקבוצת הדיון, לפורום. בברכה ובהצלחה.